הקנאה היא ענף מן הכעס, ואין אדם נמלט ממנה, כי אנחנו רואים אשר כל בני האדם נמשכים איש אחר רעהו, כי כאשר הוא רואה שחברו קונה קניין מנני העולם, או ממיני מאכלים, הן ממיני בגדים, אם בונה בית או אוסף ממון, אז הוא טורח להסיק כמוהו, כי הוא חושב, חברי יש לו זה, גם לי יהיה כן. ודבר זה רמז שלמה המלך, וראיתי אל כל עמל, ואת כל כישרון המעשה, כי היא קנאת איש מרעהו. מי שהמידה הזאת מתגברת עליו, הוא מגונה מאוד. כי הקנאה מביאה לידי לחמוד, כי כשאדם אינו נותן על ליבו מה שיש בידי אחרים, אז אינו חומד. והתורה אמרה לא תחמוד אשת רעך וכל אשר לרעך. והאדם אשר החמדה עליו קרוב לעבור על עשרת הדיברות. משל כי מעשה באדם אחד שהיה לו שכן, והיה כותל מפסיק ביניהם. והיה הרשע חומד את אשתו וקצת מחפציו. יום אחד היה שומע שהיה האיש אומר לאשתו, רוצה אני לעלות לסחורה, וכן עשה. מה עשה הרשע? הלך בליל שבת ושבר הכותל שביניהם, הרי עבר על זכור ושמור חילול שבת, ואנס את האישה, הרי עבר על לא תחמוד, בשכב עמה, הרי עבר על לא תנאף. ואחר כך שהתחיל לגזול את הממון, צעקה האישה, ועמד עליה והרגה, הרי עבר על לא תרצח. וכשגזל וגנב מה שחמד, הרי עבר על לא תגזול, לא תגנוב ולא תחמוד. עמדו אביו ואמו והוכיחו, עמד אליהם והקם. הרי עבר על מצוות כבד את אביך ואת אמך. ואחר כך הובא לפני בית דין והעיד הוא עם חברו בליעל, שאלו החפצים משכון שלו היו, שמשכן לו בעל האישה, וחזר והאמינם לו, ולא יכל להוציאה מידו עד עכשיו ששברו הליסטים את הכותל שביניהם והרגו האישה. וכששמע האיש נכנס גם הוא ולקח אבותו, הרי עבר לא תענה. ובכל מקום שהיה בא היה נשבע שלא פשע כלל, הרי עבר לא תיסה. לסוף נגלה רעתו ונתפרנס פשיעתו, ומחמת הבושה יצא לתרבות רעה וכפר באלוקים חיים, הרי עבר על אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לסוף היה עדוק בעבודה זרה ומשתחווה לו, הרי עבר על לא יהיה לך אלוהים אחרים, ולא תשתחווה להם ולא תעובדם. וכל זה גורם לו מידת שהוא חמד את שכנו וכל אשר לו. נמצא שהחומד קרוב לעבור על כל התורה. אך יש דרך אחרת להסכין ולהבין איך הקנאה והחמידה מקולקלות מאוד. והוא על דרך שאמר שלמה המלך עליו השלום, בני אל יקנה לבך בחטאים, כי אם ביראת השם כל היום. כשאדם מקנה בחוטאים ורואה אושרם והצלחתם, ורואה צדיקים מדלדלים ומתייסרים באיסורים, ומתוך כך תגאל נפשו ביראת האלוקים ומשפטיו וחוקיו, וימאס בלומדי תורה ומקיימיה, כעניין שנאמר, חיזקו עליי דבריכם אמר השם, ואמרתם, מה נדברנו עליך? אמרתם, שב אבות אלוהים, ומבצע כי
שמרנו משמרתו, וכי הלכנו כדרנית מפני השם צבקות. ואתה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושה רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו. וזה הדרך מביא הוללות בדעת בני אדם, וישוב ליבם אחורנית בראותם רשע וטוב לו וצדיק ורע לו, ומתוך כך הולכים בשירות ליבם ואומרים פלוני ופלוני עושה כך וכך, והם עשירים, וכן נעשה גם אנחנו, ומה שיקרה להם יקרה גם לנו. וכל זה מחמת קנאה שמקנה ברשעים וחומד עושרם ושלוותם, ולפיכך פורקים מעליהם עול המצוות. אבל הצדיקים אינם מקנאים ברשעים ואינן חומדים ממונם ולא שלוותם, כי יחשבו שעושרם שמור להם לרעתם ושלוותם לעבידם מרוב טוב הצפון לצדיקים, ויחשבו שעוני הצדיקים ודוחקם כדי לצרפם וללבנם ולהגדיל מעלותם לעולם הבא. ואין ספק, מי שחושב כך לא יחמוד ולא יקנה, אלא ישמח בראותו שלוות הרשעים ויאמר, אם למכעיסיו כך, לעושה רצונו לא כל שכן שייתן ויחזור וייתן. הקנאה היא באה מגריעות הנפש. אם הוא מקנה ביופשיו של אדם או בגבורתו או באושרו, הרי אינו חפץ במה שגזר עליו הבורא יתברך. וזה דומה לעובד שיש לו תלונות על מעשה אדוניו, ואינו מתרצה בעניין אדוניו, אין זה עבד נאמן. וכל שכן שאין להתרעם על הבורא יתברך, אשר כל מעשיו ישרים ונכוחים ונכונים, שאין לערער אחריו. מן הקנאה תבוא מחלוקת, כמו שתראה בקורח שקינה בכבוד אליצפן בן עוזיאל, מתוך כך נאבד הוא בסיעתו אפילו יונקש עדיים. הקנאה לבני אדם כחולי הגוף, והוא מביא שחפת. אמר החכם לבנו, ישמר לך מן הקנאה, כי היא ניכרת בך שפניך משתנים מרוע לב, ולמה ישמח שונאיך וינקם בך. המקנה חומס נפשו, כי הוא מתאבל תמיד ושכלו מתחסר, ומרוב קנאה התמונה בקרבו אין ליבו פנוי ללמד וללמוד ולהתפלל בכוונה ולעשות מעשים טובים. כל אדם מוצא טעם ערב במאכלו חוץ מן המקנה, שאינו תואם טעם טוב במאכלו עד שתסור הטובה מחברו. לכל שנאה יש תקווה, שאם ישנה חברו עבור שגזל ממנו, תסור השנאה כשישיב לו אותו דבר. כן, כל שנאה תלויה בדבר, אחר שיתקן הדבר ההוא תבטל השנאה, חוץ השנאה מחמת הקנאה. אמר החכם לבנו, אל תקנה באחיך על אשר יש לו, כי הוא ינעם בחייו, ואתה תשבע דאגה וצער. ואמר החכם, לא נברא מקנה והחומד אלא לכעס. החכמים הראשונים היו מתפללים שלא תהיה קנאתנו על אחרים ולא קנאת אחרים עלינו. למה היו מתפללים על אחרים בזאת המידה יותר ממידות אחרות? אלא כך העניין. כי הרבה בני אדם גורמים שיתקנו בהם ויחמדו שדותם. לכך היו מתפללים על אחרים, כי אולי הם גורמים הקנאה לאחרים, והתורה אמרה, ולפני עיוור לא תיתן מכשול. לכן מידה טובה באדם שלא ילבש בגדים נעים ומשובחים יותר מדי,
לא הוא ולא אשתו ולא בניו, וכן לעניין המאכל ושאר עניינים, כדי שלא יקנאו בו אחרים. אך מי שהשפיע עליו הבורא יתברך עושר ונכסים, יהנה מהם לאחרים, לעשירים ולעניים, ויתנהג עמהם בנחת, ויעשה עמהם חסד. כמה טובה בזה שיהן נאהב לבריות, וכשהוא נאהב לכל אדם, אז לא יקנאו ולא יחמדו משלו. אך ראוי לאדם שיעלה אל המעלות הטובות, ויקנאו ויחמדו לעשות כמוהו, ומי שנזהר שלא יקנה, אין גופו קלה ואין התולעים שולטים בו, דכתיב ורקב עצמות קנאה, פירוש מי שיש לו קנאה עצמותיו נרכבים, לכן יתרחק מן הקנאה ומן החמדה, ולא יחמוד שום דבר ממה שביד אחרים, ולא יאמר אחמוד בענייני חברי, ואתן לו מהות עבור אותו עניין. שאם אין דעתו למכור ענייניו, אז אסור לזה להפצירו, כי זה יתבייש להשיב פניו ריקם, אם כן הוא כמו אונס. וכל שכן אם זה החומד איש נכבד, שאם ישאל שאלה אור פניו לא יפילו, שאסור לשאול מחברו מתנה, אם אינו יודע שייתן לו בנפש חפצה. משלו משל, חומד וקנאי פגע בהם מלך אחד. כן, היו שתי אנשים, אחד שהוא חומד ואחד קנאי. אמר להם המלך, אחד מהם ישאל דבר ממני וינתן לו, ולחברו בכפליים. הקנאי לא רצה לשאול תחילה, שהיה מתקנה אם ינתן לחברו בכפליים. והחומד היה מתאווה שניהם. דחק החומד את הקנאי לשאול שינקר לו עין אחת ולחברו שתיים. עד כדי כך המידה הזאת היא גרועה, שהוא הסכים שינקרו לו עין אחת בשביל שינקרו לחברו שתי עיניים. כמה רעות תלויות בקנאה. נחש הקדמוני נתקנה באדם הראשון וגרם מיתה לעולם, ועליו נגזר על גחונך תלך ואפר תאכל, וכן ראה מה יראה לקין ולכוח ולבלעם ולדואג ולאחיתופל ולגחזי ולאדוניה ולאבשלום ולעוזיהו, שנתנו עיניהם במה שאינו שלהם. לא די מה שביקשו לא נתן להם, אלא אף מה שבידם נטל מהם. מכל אלה ילמד האדם שיפרוש מן הקינה ומן החמדה, כי אפילו מה שבידו אינו שלו, כי מחר בא ואיננו, ומה יועיל לו שאינו שלו. שכר גדול יש לאדם הנזהר מן הקנאה ומן החמדה, כי ברוב העבירות, אם אדם עובר עליהם ומתבייש ומונע עצמם בשביל הבושה, מונע עצמו מן הגזלה והגנבה, כי ירא שמא יתוודה ויתגלה ויפרסמהו, ויתבייש ויפסיד הרבה. אבל הקנאה והחמדה הם בלב. אין אדם מכיר בו אם יחמוד או יקנה. הרי דבר המסור ללב, ועל זה נאמר, ויראת מאלוהיך, שהקדוש ברוך הוא יודע מה יש בלב האדם, ולכן ויראת מהקדוש ברוך הוא. תפחד ממנו, ולכן גם את העבירות של הקנאה והחמדה שהם בלב, גם אותם תוציא מהלב. אף על פי שהקנאה היא מידה רעה מאוד, יש מקום שהיא טובה מאוד, והיא מידת עליונים שישים קנאתו על עיראת שמיים. כעניין שנאמר, אל יקנה ליבך בחטאים, כי אם ביראת השם כל היום. ועל דרך זה אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, קנאת סופרים תרבה חוכמה, כי אם יראה אדם שלומד, יתפוס קנאה בליבו ויאמר, זה לומד כל היום,
גם אני אעשה כן. וכן לעניין כל המצוות, יקנה כל אחד בחברו לתפוס מעשה חבריו הטובים. אם יראה רשע ויש בו מידה אחת טובה, יקנאו על אותו מידה ויעשנה גם הוא. אבל המקנה בחברו שהוא עוסק בתורה ובמעשים טובים, ואינו מקנה בו שיחשוב זה עושה כך גם אני אעשה כן, אלא יחשוב בליבו ויקנה בו, מפני שיש בו מעלות טובות יותר ממני, מחמת כן הוא נכבד בעיני העולם יותר ממני, הוא מחשב תחבולות כדי לבטלו ולבלבלו מתורתו ממעשיו הטובים, הרי זאת הקנאה היא רעה גדולה, והוא חוטא ומחתי שותפו של והוא שותפו של ירובעם בן נבט. לעולם מכבד אדם ירא שמיים ועוסקים במצוות, ויתן להם יד ויסייע להם בגופו וממונו, ואז יקנאו בו אחרים ויחשבו, אם גם אנחנו עושים כך, יכבדו ויעזרו גם לנו, ומתוך שלא נשמע, בא נשמע. אמר הקדוש ברוך הוא, קנה לי, שאילולי הקנאה אין העולם מתקיים, לפי שאין אדם נוטה כרם, ואין אדם נושא אישה, ואין אדם בונה בית, כי כל אלו העניינים באים מחמת שהאדם מקנה בחברו. אם יבנה בית, גם אחר ישים דעתו לעשות כן. וכן עניין אישה, כל אחד מקנה בחברו, וכיוון שקיום העולם תלוי בקנאה, ישים כל הקנאות לשם שמיים. אם יבנה בית, יבנה בו חדר ללמוד בו תורה, ושיהיה ביתו בית ועד לחכמים, ולהכניס בו אורחים ולעשות בו חסד לבני אדם. וכן אמרו רבותינו זכרונם לברכה, אילולא שקינא אברהם אבינו לא היה קונה שמיים וארץ. ומתי קינא? כשאמר למלכי צדק, כיצד יצאתם מן התיבה? אמר לו בצדקה שהיינו עושים שם. אמר לו וכמעט צדקה היה לכם לעשות בתיבה? וכי עניים היו שם? והלא לא היו שם אלא נוח ובניו. ועם מי הייתם עושים צדקה? אמר לו עם בהמות חיות ועופות. לא היינו ישנים אלא היינו נותנים לפני זה ולפני זה לאכול ולשתות. ואותה שאמר אברהם, ומה הלו אילולי צדקה שעשו עם בהמה חיה ועוף, לא היו יוצאים מן התיבה, וכיוון שעשו צדקה יצאו, אף אני אעשה צדקה עם בני אדם, שהם בצלמו של אלוקינו, על אחת כמה וכמה. אותה שעה והייתה אשל, ראשי תיבות אשל, אכילה, שתייה, לביאה. ועל דרך זה ירבה אדם קנאה. וכן יקנה בחטאים או ברשעים להילחם כנגדם ולהוכיחם, כאשר אמרו רבותינו זכרונם לברכה, הבועל ארמית קנאים פוגעים בו. משה קינה את המצרי שנאמר ויח את המצרי, וכן מצינו באליהו שכתוב, קנו קינאתי לאדוני אלוהי צבאות כי עזבו בריתך בני ישראל, וכן נאמר בקנו את קינאתי בתוכם, והשם יתברך נתן לו גמולו על כך כמו שאמר, הנני נותן לו את בריתי שלום, ונאמר לא תגורו מפני איש, מי שהוא ירא השם יתברך, ימסור נפשו על קדושת השם יתברך, שנאמר מי להשם אליי, ויאספו אליו כל בני לוי. ונאמר ויר פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה וייקח רומח בידו, וחובה על כל ירא שמיים אשר הוא טהור לב להאיר קנאה, כי יראה והנה יד השרים והסגנים במעל. ואמרו רבותינו זכרונם לברכה, כל פרצה שאינה מן הגדולים אינה פרצה, שנאמר ויד השרים והסגנים הייתה במעל הזה ראשונה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.